ביום שישי, בסביבות השעה 7 בבוקר, 7 וכמה דקות. אני בבית, בסלון עם הבנות שלי. אמירס פורץ. רוח פחר, שער האריות. רצתי לאופנוע. There's a line I tell my daughter every time I go out to a call because she always worries. Alma, Abba goes, but Abba always comes back. אתה תמיד יודע שאתה יוצא לאירוע שהוא אירוע קשה, אתה פשוט לא מבין עד כמה הוא קשה. I could have not come back this time. הפנים לא רק של השוטרים, גם של הסביבה, אומרות הכל. הגענו לשער האריות והכננו את האופנועים. אני רואה שוטר שוכב על הרצפה, סובל מפצעים אנושים. התקדמנו פנימה, הגענו ממש לגובה של כפת הסלע, ושם הגענו לשוטר השני, שגם הוא סבל מפצעים אנושים, והתחלנו פעולות החייאה מתקדמות. תוך כדי טיפול בשוטר וביצוע פעולות החייאה, התחדש הירי בשטח ממש בסמוך אלינו. יש ירי במקום, כולם להתרחב. וראיתי שמחבל רץ. רגע, מישהו נפגע פה שנייה, תן לראות שאתם נפגעו, זה היה בערך 4 מטר ממני. זה השלב שהלב שלך מחזיר רגע פעימה אחת, ואהרון תוך כדי מבצע אינטובציה, הוא פשוט לא מפסיק לטפל. נגמר הירי, פתאום אני רואה כזה, איי. ואהרון אומר, ישראל, כואב לי ברגל. שורף לי וחם ורטוב לי באזור הברך. אני מנסה להרים לו את המכנס עד הברך, ואז הוא אומר, עזוב אותי עכשיו, בוא נסיים לטפל בשוטר. בסדר עדיפויות שלי, בשלב הזה היה פצוע מאוד קשה, ואני שמבחינתי אני הגדרתי את עצמי פצוע קל. אחר כך שיש זמן לחשוב, בשנייה אחת, זרקתי את הבת שלי על המיטה אצל אמא, נתתי נשיקה לבת השנייה וברחתי מהבית, שהיא רודפת אחריי ואמרתי לי, אבא, don't go. וכאילו זו היה יכול להיות הרגע האחרון שראיתי אותם בחיים שלהם. זו התחושה שלקח לי אחר בזמן להשתחרר ממנה אחרי האירוע. אתה כן מחסיר פעימה בלב, אתה כן חושש שתיפגע בעצמך. אבל המשימה והשליחות מאוד ברורים, והאיזון בין הסיכון לסיכוי להציל עוד מישהו, הסיכוי בדרך כלל גובר. פרמדיק של מגן דוד אדום נפגע, תוך כדי הפעילות ממשיך עם פעולות ההחייאה, מפנה את הפצועים הקשים לבית החולים, משלים את הפעילות הזאת, ולמעשה לצערנו הרב, למרות כל הפעולות המיוחדות שנעשות בשטח, נקבע מותם של 2 השוטרים. זה צובט בלב, זה כואב לראות איש כוחות הביטחון, ולא משנה איזה מדים הוא לובש. שהוא נפגע באירוע, זו תחושה של אחד מהאחים, משלנו. מישהו בא ומנסה לעשות את המעשה הכי נורא בעולם, ואנחנו באים לנסות למזער את הפגיעה, לשנות את התוצאה, לתת איזושהי נקודת אור מתוך כל החושך הזה.